אנחנו מתחילים את חומש במדבר, הפסוק הראשון בפרשת במדבר, וידבר אדוני אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית לצאתם מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל וכו'. כידוע בתורה אין אות מיותרת, ואם התורה מציינת משהו, יש בזה מסר מסוים. מה זה חשוב איפה זה היה? היה מספיק שיהיה כתוב, וידבר השם אל משה באוהל מועד, אוהל מועד זה חשוב, לדעת שזה היה באוהל מועד, מקום השראת השכינה, אבל בשביל מה צריך להדגיש במדבר סיני, וידבר השם אל משה במדבר סיני, וכל החומש נקרא במדבר, והפרשה הזו נקראת פרשת במדבר. מה ההדגשה הזו במדבר? ובכלל ישנה שאלה נוספת, שאולי לא כל כך שמים לב אליה, כי נראה שחלק מההיסטוריה זה יצאו ממצרים, קיבלו את התורה במדבר. ידוע שמלך מכתירים בארמון מלוכה, נכון? את הממשלה משביעים בכנסת. כל מקום, לפי כבודו ויוקרתו, כך עושים. כשהקדוש ברוך הוא רצה לתת את התורה לישראל, היה צריך לבחור בכל כדור הארץ את המקום הכי יוקרתי, המקום הכי מכובד, ושם לתת את התורה כדי לייקר את התורה, לכבד אותה. לקחת איזה הר גבוה, ושם להתגלות. והוא לקח דווקא את המדבר, בחר במדבר, והר סיני שהוא הר נמוך. המדרש אומר שבאמת יש בזה מסר. לא רצה הקדוש ברוך הוא להשרות שכינתו, לא במדבר ולא בים, ולא בכל מיני מקומות מפוארים, אלא דווקא במדבר. וזה מה שנאמר, יסוסום מדבר וצייה. כמו שמחה גדולה, דווקא במדבר. למה? מה המיוחד במדבר שהקדוש ברוך הוא בחר בו? יש בזה כמה מסרים להעביר לאדם, לכל יהודי, מהי המהות של התורה. ראשית, דיברנו על כך בעבר, שהתורה שוכנת על אדם שיש בו ענווה, לא על השחצנים ולא על הגאוותנים. זה הקדוש ברוך הוא רצה להעביר מסר, לומר תדעו שאם אתם רוצים לקנות את התורה, להיות אמיתי בתורה, לא לעוות אותה, אדם שיש לו נגיעות אישיות יכול לעוות את התורה לפי הרצונות שלו, לפרש אותה איך שהוא רוצה. יכול לומר לך תלמד קבלה ולא צריך לשמור מצוות. למה? כי הוא העיקר רוצה את היוקרה של הקבלה ויש לו יצרים שהוא לא מוכן. התורה אומרת בפירוש, וקשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, יש מצוות מעשיות, אי אפשר לפרש את התורה נגד התורה. אבל זו רק דוגמה, אתה יכול לראות הרבה עיוותים שאנשים מעוותים את התורה מתוך כל מיני נגיעות אישיות, כי יש להם את האני המרכזי שלהם. המסר שבמדבר ובהר סיני זו מידת הענווה. אבל יש עוד יסוד שגם הוא נכלל בעניין הזה של המדבר. כידוע, המדבר לא שייך לאף אחד. הוא מקום של הפקר. מי שרוצה יכול ללכת. אין רשות היחיד ויאמרו לך לכאן תיכנס, לכאן אל תיכנס. מדבר. גם התורה, הקדוש ברוך הוא מעביר מסר לאדם, תדע לך שהתורה היא לא שייכת לאף אחד. היא לא ירושה שהאדם יכול לקבל אותה, לומר, אם הסבא שלי היה תלמיד חכם והיה רב גדול, אז גם אני ממשיך להיות רב גדול באופן אוטומטי. אין דבר כזה, תורה היא לא ירושה. אדם שעמל על התורה, אדם שמשקיע בתורה, יראה לאחר מכן את התוצאה. זה מה שאומרים חז"ל, 3 כתרים הם. מבחינת כתר אמיתי, גדולה של אדם יש 3 כתרים. כתר תורה, וכתר כהונה, וכתר מלכות. כתר כהונה, קיבל אותו אהרון, הוא וזרעו אחריו. כתר מלכות, קיבל אותו דוד המלך, משבט יהודה, הוא וזרעו אחריו. אבל כתר תורה מונח. כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. ואם לא די בכך, מוסיפים חז"ל במדרש ואומרים, שאדם שיש בו כתר תורה, נחשב יותר ממי שיש בו את 2 הכתרים האחרים. לעומת זאת, אדם שיש לו את 2 הכתרים האחרים, של כהונה, מלכות, אבל אין לו כתר תורה, הכתרים האלה לא שווים שום דבר. עד כדי כך, שאפילו ממזר תלמיד חכם, על פי ההלכה, קודם לכהן גדול שהוא עם הארץ. אדם שנולד מהיריון פגום, מאשת איש וכדומה, הוא לא אשם, אבל הוא פסול לבוא בקהל, אין מה לעשות. עם ישראל לא יכול להכניס לתוכו אדם כזה, אז יש בזה איסור. אבל זה לא פגם מבחינת האישיות שלו לעניין הכבוד שאתה צריך לכבד אותו. ואם הוא תלמיד חכם, צריך לכבד אותו יותר מכהן גדול שהוא עם הארץ. כהן גדול הוא מאוד מיוחס, לא רק שהוא מזרע כהונה, הוא בעצמו כהן גדול. אבל אם הוא עם הארץ, הוא פחות אפילו מאותו אדם שהוא תלמיד חכם, כי התורה מאוד מייקרת את האדם, מכבדת אותו, בלי קשר לזה שהוא פסול לבוא בקהל ולא יכול להתחתן. גם הגמרא מספרת מסכת יומא בדף ע"א, שמעשה בכהן גדול שסיים את עבודת יום הכיפורים, יצא מבית המקדש, וכולם היו כמובן מלווים אותו בשירה, בריקודים, בשמחה גדולה. זה היה כבוד גדול שהוא זכה לעבור את יום הכיפורים בשלום עם כל העבודה המיוחדת, להיכנס לקודש הקודשים.
וכאשר כל התהלוכה הזו עברה ברחוב, ראו לפתע את שמעיה ואבטליון, שהיו גדולי הדור בזמנם, שהיו צועדים כנגדם. כשראו כל העם את שמעיה ואבטליון, שמעיה ואבטליון כידוע היו מצאצאי גרים, הם לא היו משושלת עם ישראל, אבותיהם התגיירו, ונעשו תלמידי חכמים, שמעיה ואבטליון, גדולי הדור. כשהקהל ראה את שמעיה ואבטליון, רבנים גדולים הולכים, לאט לאט נשמטו והצטרפו לשמעיה ואבטליון, הכהן גדול נשאר עם כמה בודדים, וכל התהלוכה עברה ללוות את שמעיה ואבטליון, בלי שירגישו, כל אחד עבר, התפעלו כבוד תורה, הלכו כולם אליהם. לאחר מכן, כששמעיה ואבטליון ניגשו לכהן גדול בשעה יותר מאוחרת כדי להיפרד ממנו, אמרו לו שלום. אמר להם, הוא היה מאוד פגוע, אמר להם, יבואו בני עממים לשלום. במקום לענות שלום יפה, רמז להם שהם בני עמים, הם לא מיוחסים מעם ישראל, אתם לא ברמה שלי. הם הבינו שהוא נפגע. אמרו לו, יבואו בני עממים לשלום שעושים מעשה אהרון, ואל יבוא בן אהרון לשלום שאינו עושה מעשה אהרון. אהרון היה כידוע אוהב שלום, רודף שלום, אוהב את הבריות, מקרבן לתורה. אבל רואים שבמשך כל ההיסטוריה של עם ישראל תמיד ידעו שהתורה היא לא שייכת לייחוס שלך, לא חשוב מי ההורים ומי הדורות הקודמים, אם אתה מזרע דוד או מזרע אהרון הכהן, אדם שיש לו את הכתר תורה, כתר תורה עולה מעל הכל. לכן התורה ניתנה דווקא במדבר. לומר לך, כמו שהמדבר הוא הפקר, מי שרוצה יכול ללכת לשם, יכול לקחת, גם התורה נמצאת בכל מקום, כמו מדבר, כל הרוצה ליטול, יבוא ויטול. ואדם שזוכה באמת לעמול בתורה, לגדול בתורה, להגיע להיקף ידיעות בתורה, לדעת איך להבין אותה בצורה נכונה, זה באמת איש המעלה האמיתי, עד כדי כך שבתורה כתוב, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. מפני שיבה, כתוב בשולחן ערוך, אדם שהגיע לגיל 70, אם הוא לא אדם רשע, כשהוא נכנס צריך לעמוד מפניו. אף על פי שכל ימיו עבד לפרנסתו, והוא לא משהו מפורסם בעולם, איזה תלמיד חכם, עצם זה שהגיע לגיל 70, יש לו כבר חוכמה, יש לו בינה, הוא אדם נכבד, מפני שיבה תקום, תעמוד מפניו. יש לו ניסיון חיים. תלמיד חכם, זה המשך הפסוק, והדרת פני זקן. למה יש את הכפילות הזו? חז"ל אומרים שזקן, תחלק את המילה לשניים, זה קנה. התורה מכנה בשם זקן, אפילו אדם שהוא צעיר, אבל אם הוא קנה חוכמה, קנה את חוכמת התורה, שזה קניין אמיתי, זה הופך אותו למהות אחרת, אף על פי שהוא צעיר צריך לעמוד מפניו. למה? כי התורה, כך כותב ספר החינוך, התורה העניקה לו בגיל צעיר, את מה שאדם זקן יכול להשיג במשך ניסיון של עשרות שנים, התורה גידלה אותו, רוממה אותו, הביאה אותו לרמות שונות לחלוטין.